אנחנו ממשיכים ללוות את הקרב של ניב נחמיה, רגע לפני ניתוח נוסף ושיקום ארוך שעוד ממתין לו. פצוע הפיגוע ביבנה נאלץ להיאבק גם בבירוקרטיה של הביטוח הלאומי. מיד רעיון איתו כאן באולפן ועם עורך הדין שלו. אבל קודם תזכורת מהכתבה שהביא השבוע לירן לוי. עוד מעט נביא את התזכורת הזאת לחזרה של ניב למעשה בפעם הראשונה, כשהוא חזר בפעם הראשונה אל הסופרמרקט בו אירע הפיגוע. ניב נחמיה, שלום, לילה טוב לך. ולילה טוב גם לך, עורך הדין יוסי עזרא, שלום לך, לילה טוב. ניב, מה שלומך? בסדר, סובל מכאבים. כן. עדיין, יש ניתוח ביום ראשון בעזרת השם. מקווים לטוב. הניתוח ביום ראשון הוא ברגל, נכון? ביום ראשון הוא ברגל, כן. ציינתי קודם לכן, ניב, את המאבק שלך לצד השיקום הארוך, ואנחנו מתקשים מאוד אפילו לשמוע אותך. יש קושי בהתנהלות מול הביטוח הלאומי, נכון? בשלב הזה. יש קושי. עורכי דין ולירן, אנשים נוספים מתערבים בנושא. כן. מנסים לשפר את כל התהליך הזה, שתהליך יזרום ולא יתקע עם המון מכשולים. ואנחנו נמצאים בנקודה כזאת שאתה אמור לעשות ניתוח ברגל ביום ראשון הקרוב, וזה משהו שמוסיף מגבלה נוספת על, צופים אולי לא כל כך מצליחים לראות, אבל אתה מתהלך עם, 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 עם מקלות הליכה, ואתה גר בקומה שלישית. כן. זה לא יוכל לדרוך על הרגל בזמן הקרוב. כן. זה ניתוח בברך, אז מן הסתם אי אפשר לדרוך. זה מקשה, כן, מקשה מאוד. עורך הדין עזרא, אנחנו עוד מעט נזכר בקטע מהכתבה שהכין לירן לוי, שמלווה, צריך לומר, לאורך זמן ארוך את ניב גם אל מול הקשיים האלה, מול הביטוח הלאומי. תן לנו קודם כל תמונת מצב בירוקרטית, נגדיר את זה ככה. אני... לירן מלווה אותנו, אנחנו במלחמה עיקשת עם המוסד לביטוח לאומי לצערי. אני רוצה רגע לעשות סדר גם לך, גם לצופים, כי אנשים שואלים אותי איך זה לא נגמר. הביטוח הלאומי עושה הכל חוץ מלמצות את הזכויות של ניב. למה אני קורא הכל? כבר כינו אותי שקרן, אמרו שאני מפריע למצות את הזכויות, הציעו לניב לפטר אותי כדי שיוכלו להתקדם. שום דבר לא הפריע למוסד לביטוח לאומי להתקדם ולתת לניב את הזכויות. יום ראשון ניב נכנס לניתוח בברך, ראינו עכשיו על המרקע את המדרגות שניב נאלץ לעלות ולרדת מדי יום לטיפולים. זה משהו שהוא לא מתקבל על הדעת. 9 חודשים מאז הפיגוע, אף אחד לא הפריע למוסד לביטוח לאומי להנגיש את הדירה של ניב, או להחליף לו את הדיור לדיור מתאים, או לשים מעלון, הציעו 1001 הצעות. יום ראשון ניב נכנס לניתוח, עדיין אין פתרון. כלומר, גם אופציה נניח שהמשפחה תעבור לבית קרקע, ושוב, אנחנו מדברים על משפחה עם 5 ילדים, שהמשפחה תעבור לבית קרקע שיאפשר לניב נגישות וחיים נורמליים עד כמה שאפשר עם הפציעה המאוד מאוד קשה הזאת שהוא סובל ממנה מאז, גם זה בעצם לא הבשיל עד עכשיו. זה לא הבשיל, יש הבטחות. כמו שאמרתי, פנינו כבר כמה פעמים למוסד לביטוח לאומי. הנושא הזה עלה על ידינו גם בפגישה שקיימנו איתם לפני שבועיים. ואותה מנטרה, מבטיחים, בסופו של דבר במבחן התוצאה אין. כן. אני אגיד לך, היום בצהריים, אחרי הצהריים, אחרי פנייה נוספת שלנו ושל לירן, למוסד לביטוח לאומי, הגיעה בשורה גדולה. נתנו אישור סוף סוף לסיגל, לאשתו של ניב, להתחיל לחפש דירה. בוא נראה את התגובה של הביטוח הלאומי. הם בעצם אומרים שהם מלווים במסירות את ניב מאז שהוא נפצע, הוא ממצה את זכויותיו שמגיעות לו בדין, והבקשה שלו לממן העברה לדירה אחרת נגישה ונוחה בהתאם למגבלות שלו אושרה, והוא יקבל מענק חודשי של 2400 שקלים שיתווסף להפרש הסכום בין השכרת דירתו הנוכחית לבין שכירת הדירה שתתאים לו. הם גם מבטיחים לממן את כל הוצאות העברה, כל הדברים האלה, אבל כל זה היה צריך לקרות מזמן, לא יומיים לפני שהוא נכנס לניתוח. מתי המשפחה תספיק לעבור בית, לחפש בית? אני רוצה לשאול משהו.
גם אותך, גם את הצופים, גם את הביטוח הלאומי. במה אמורה המשפחה עכשיו להתעסק? ממחר בבוקר. באריזות, בעברת הדירה, בטיפול בניב, בליווי שלו לבית החולים. זה מאוד תמוע. זה מאוחר מדי, מעט מדי. המוסד לביטוח לאומי היה צריך לקחת אחריות מזמן, וגם אם אנחנו לא ביקשנו את הדבר, זה היה צריך להיות חלק ממיצוי הזכויות שהם נלחמים כל הזמן לספר שהם עושים. טוב, אני רוצה שנראה קטע מהכתבה שהכין השבוע לירן לוי עם ניב, שהוא חזר איתו בפעם הראשונה, נכון? לסופרמרקט שבו הכל קרה. לעשות שחזור בסופר, כן, פעם ראשונה. כן. בוא נראה קטע מהכתבה, הנה. ניב הוביל אותנו למקום שבו המחבל הסתער עליו עם הסכין ושחזר את אותם רגעים. זה המעבר? זה המעבר. זה קרה לפני כ10 חודשים, בזמן שניב היה סגן מנהל במרכול. איפה שאתה עומד אני עמדתי. המשטח היה פה לידי. הוא מגיע מהכיוון השני. עובר אותי. נתתי לו לעבור. הוא מגיע לצד הזה. חזר אחורה ואז הוא הפתיע אותי. וכשהוא הפתיע אותי לקח לי שתבח שמות, מיליונית השנייה, כדי להבין מה קורה לי. התחלתי להיאבק איתו פה באזור הזה, ואני בורח מכאן, בסטנדים שהיו בדרך. סטנד שהיה פה, זוכר שניסיתי להעיף עליו, כדי למנוע את הרצה שלו אליי. אני בורח לכיוונים האלה, ומפיל עליו עוד סטנדים בדרך. ניב, הסכין למעשה עדיין נעוצה בתוך הראש שלך, נכון? סכין עדיין נעוצה בתוך הראש, כן, זה 2.8 מילימטר בתוך הראש. טוענים הרופאים שאין אפשרות להוציא אותה כדי לא למנוע החמרה. יש את החשש היומיומי בפגיעה בראש. כן. שחס וחלילה זה יגיע למקומות שזה לא אמור להגיע. כן. מעבר למה שזה הגיע. ואתה, בתוך המאבק הבירוקרטי הזה שדיברנו עליו, ובתוך עניין השיקום, גם עם עין אחת, אולי גם יותר מזה, על המשפט של המחבל שעדיין מתנהל, נכון? אני מגיע לכל הדיונים. מגיע לכל הדיונים. מגיע לכל הדיונים. אם צריך לבטל טיפולים, אז אני אבטל. עד כדי כך? אתה מבטל טיפולים כדי ללכת וללוות את המשפט של המחבל? כן. מתי אמור להיות גזר הדין? גזר הדין ב-21 לשישי. לא אמור להיות. אנחנו מצפים מהשופטים. אני. ואני מקווה שגם כל עם ישראל מצפים מהשופטים שייתן את הגזר הדין המקסימלי. לצערי, זה 25 שנה ולא מעבר. הייתי מייחל לי ולעם ישראל שזה מעל 25 שנה. אבל לצערי שוב, זה 25 שנה שניתנים לפי החוק. ניב, אנחנו רוצים להודות לך מאוד שבאת אלינו. הלילה גם לך, עורך הדין עזרא, לאחל לך הרבה בריאות, ניב. מקוות שהדברים יסתדרו. נמשיך ללוות אותך, לירן לוי שלנו ימשיך ללוות אותך. תודה רבה לך. תודה. תודה.